FM. ישראל במלחמה. עכשיו ב-103 FM. אראל סגל ואור הלר. שבוע טוב, בוקר טוב, מאזינות ומאזינים, בוקר טוב ושבוע טוב לאור אלר. למלאכם. שלא יניף השנה את גביע ווינר. אהו. למרות זאת, הפינה של אסף, הקרדיט של אסף. אסף. הפינת הביטוי שלו. הביטוי. פינת השלג שלו. כן, אני לא מבינים על מה אנחנו מדברים. אתה עם כובע אדום, הפועל הפסידה אתמול, לחולון. כן, חכה, רק התחלנו. אבל ווינר, לא תקחו גביע. השנה עושים היסטוריה, זה לא באמת גביע. זה לא באמת גביע. אבל זה נוח, כי במקום תכף נדבר על המלחמה. כן, קצת אסקפיזם. עורך ומפיק כאמור הוא אסף נבו, על הביצוע הטכני אחראית עליו שידור שקד מורג ואיציק אהרון וסתיו קורנס, ברדיו צפון בני אלפר ובדיגיטל ראות מתיתי אורגון, מיכל קדוש ואחי אדלוק. בוא נעשה את זה מתודי. קודם כל, בוא תספר לנו מה קורה בשק, ברגעים אלו ממש, מה שנקרא. עלינו לפחות שלב אחד, או קליק אחד, ימינה, במלחמה. אתה רואה שחיזבאללה הרחיב את טווח האש, הוא משתמש גם ברקטות יותר כבדות. אם כי צריך לומר, הוא מרחיב את טווח האש, אבל הוא מאוד מאוד נזהר. נכון. ושים לב להודעה שלו, הוא אומר לך, אני יריתי על בסיס חיל האוויר ברמת דוד, לא פגע, יריתי על מתקן רפאל בקריות, לא פגע, כמובן פוגע באזרחים ומדליק את האזעקות לאזרחים, תל אביב לא. גם לא חיפה. גם לא חיפה, למרות שחיפה לדעתי שמעו איזה אזעקה היום, אבל לא, כאילו, מה שעמד להגיע לקריית ביאליק ומוצקין, אז עזבנו, זה הכל אותו מרחב אורבני בחיפה. אבל אני חושב ש השאלה הגדולה היא, תראה, הרי מה ישראל מנסה לעשות? אנחנו מנסים באמצעות מוות באלף דקירות, להביא את נסראללה למצב שכמו אחרי 2006 הוא יגיד, אתה זוכר את האמירה שלו, אם הייתי יודע ולו באחוז אחד, מה הייתה עושה החטיפה של גולד וסבר רגב? כן, אנחנו רוצים שהוא יגיד, אם הייתי יודע מה הישראלים יעשו לי, לא הייתי נכנס לסמטוחה הזו בלילה שבין השבעה לשמונה באוקטובר. אתה שואל אותי אם הוא שם? לא יודע. בוא נגיד את האמת. בוא תשמע ניתוח. אנחנו נכשלנו בלהיכנס לראשו של האויב שזה סינואר, לא, יש הבדל. וצריך להגיד, לעשות את ההבדל בין צפון לדרום, ולכן באמת גם היכולות של צהל ושל המודיעין בצפון, הן מרשימות מאוד, כי זה היה האויב העיקרי שהתכוננו אליו. זה היה יום הפקודה. בחמאס, זלזלו, כולם, גם אני, כולנו. צבא יחפנים. כן. מה כבר יכולים לעשות. גם האמון של כוחות צהל, צהל יועד בעיקר ללחימה מול הזירה העיקרית צפון. יפה, זה אחד. שתיים, צריך לומר דבר כזה, וזה דבר מאוד מאוד מעניין, נדבר על זה עם אל זיסר. נסראללה, יש תמונה מפורסמת של קסם סולימני מנשק את נסראללה. כן. הייתי? כן. כי צריך להבין, נסראללה, אני סליחה שאני עכשיו משתמש בדימויים, כמעט הייתי אומר פסיכולוגיסטים. אירוטים. כן, אבל נסראללה הוא הדמות הנשית בתוך חבורה של הרבה מאוד גברים בני 60 בערך בגיל שלו שצמחו ביחד מהקמת החיזבאללה בתחילת שנות ה-80. 80 וכן, 2-3. כולם היו אנשי צבא, כולם חוסלו. זאת אומרת, היום נסראללה, החבורה שהקיפה אותו, החבורה הצבאית שהקיפה אותו. חאג' מוחסן, אברהים אקיל. כולם. כן. עימד מורניה. סולימני מעליו. סולימני. כל האנשים האלה שנתנו לו, שבעצם הם היו הגיבוי הצבאי שלו. הוא היה הדמות הקריזמטית, הדתית, המנהיג, אבל הוא עדיין הסתמך על אנשי צבא, אינם איתו עוד. ולכן מצבו היום, בוא נאמר, הוא ממש יושב על קרני הדילמה, כמו שאומרים. הייתה קריקטורה נחמדה הבוקר, אני חושב בעיתון הארץ, אל תפוסתי מילה, של נסראללה מגיע כאילו לחדר דיונים מטכ"ל כזה, ריק, ושואל איפה כולם? זה בדיוק זה. אבל זה מעבר, צריך להבין מה עובר עליו. עכשיו הוא צריך להחליט, תראה, אני חושב שזה טעות שמערכת הביטחון באה ואומרת, כל מה שאנחנו רוצים, זה שנגיע, אנחנו רוצים להגיע להסדר של אחרי המלחמה, בלי המלחמה. עכשיו, יכול להיות שזה נכון, רק שלא צריך להגיד את זה, אוקיי? רגע, שנייה, תן לי לו, תן לי לסיים. מערכת הביטחון היא זו שדחפה לגלי המעלומות על החיזבאללה. יש פה דרג מדיני שמחליט איך לנהל את זה, אני חושב שהוא הביא נכון את ההתנהלות של הלחימה קודם ברצועת עזה, השמדת למעשה את היכולת של החמאס היום באמת לראות עליך רקטות בצורה, בוא נאמר, יש לו כנראה עוד כמה עשרות. כן, אבל לא ברמה, זה לא ברמה מעשית שהוא יכול באמת להוריד עליך גלי תקיפה, כי ברגע שהוא יוצא הוא מתפוצץ, אז זה אחד. והגענו לרגע הזה מול לבנון, ונדמה לי שכולם מאוחדים, גם הסיפור הזה של גלנט סער נתניהו, תן לי פרסה. אתה חושב פרסה, אני חושב שזה היה חלק מהתרגיל. בסדר? זו דעתי.
בסדר. אתה יודע, אני למדתי בחיים איפה שיש אפשרות לבית הקלפים פולישוק, לפולישוק. אז אני במקרה הזה, בכיוון שאני מכיר את ראש הממשלה ואת, ואת התפיסה אתה, שלו. חכה, רגע, אבל שנייה. אתה נותן פה כותרת. אני נותן פה כותרת, זו דעתי. זו דעתי שהיה... אתה אומר... אני אומר שגם שר היה מודע אתה לזה. אתה אומר... אני אומר שגם שר היה מודע וואו. לזה. אני חושב שכל מי שהיה מודע לזה וואו. חשב, ידע שזה לא הולך לקרות. אתה אומר... אני לא אומר, אני חושב, זה ספקולטיבי. אתה חושב שכל הפרסה הפול אני גם מנסה לחדד את מה שאתה אומר. אני לא חושב שזה פולישוקי, אני חושב שבמלחמה כזו יש לך דברים לזה. אין ספק בכלל שחיזבאללה היה משוכנע שאנחנו עסוקים בסיפור פוליטי ואנחנו לא מתכוונים להיכנס ללחימה. ואז הוא קיבל, לא, הוא קיבל שבוע שמדגים לו במכה אחת לאן אנחנו יכולים ללכת. הוא גם יודע שהכוחות הקרקעיים של צהל מוכנים לכניסה. הם מוכנים, הוא יודע כן. את זה, הוא מבין את זה, הוא יכול לאיים עד מחר, כן. מה הוא עושה, הוא לא רוצה, ברור שחיזבאללה לא רוצה מלחמה עכשיו, כי מלחמה תהרוס את לבנון. עכשיו, אני רק אומר למערכת שלנו, בעיניי, זה לא נכון שמוצאים דרך כתבים צבאיים את העניין של ההסדרה, זה לא שלא צריך להגיע להסדרה, ואם אפשר לנצח את המלחמה. לא, אתה דיברת על הבידול בין חמאס לחיזבאללה. אממה. אף אחד מאיתנו לא חי בחלומות שאחרי המלחמה לא יהיה חיזבאללה. לא, ברור. ועוד שבחמאס עזה אנחנו אומרים, אנחנו יכולים לך בידיוק. מטרה עליונה, מיתות חמאס. כי חיזבאללה הרבה יותר חזק בלבנון מאשר ובתמיכה האיראנית שלו, אבל גם לחיזבאללה יש מגבלות. ורוצה לומר, אני מציע למפקדנו, לא לדבר על ההסדרה, זה לא שלא מגיע, שלא צריך הסדרה, תמיד, כל מלחמה, היא המשך המדיניות והפוך, אמצעים אחרים. יפה, אממה, תלוי איך אתה מגיע, אם אתה נותן מכה וכולי, אז ההסדרה תהיה יותר טובה. זה בדיוק מה שמנסה לעשות. עכשיו נסרלה, שוב, אני לא אומר את זה בגאווה ובשחץ, אבל הוא חטף פה כמה, הוא באמת עומד, והוא צריך להחליט דברים לבד, וזה גם השאלה, גם כמה הוא מכוון איראני, עד כמה הם יכולים להגיד לו לך על האירוע הזה, כי זה סיפור. אגב, אפרופו קונספציות שגויות בעזה, הרי גם לגבי איראן וחיזבאללה, יש לנו קונספציה מאוד מאוד מקובעת, הייתי אומר, שנסראללה הוא השוט של האיראנים ליום פקודה. שמה זה יום פקודה? כאשר כל מטוסי חיל האוויר טסים 1,500 קילומטר מזרחה לתקוף את מתקני הגרעין בשאיפה, והלוואי, הלוואי גם עם חברינו האמריקאים. האם השבעה באוקטובר הנורא הוא יום הפקודה של נסראללה ואיראן? לא. לא, והם הוכיחו לנו את זה פעם אחר פעם. כן, אבל עדיין... זה יום פקודה מאוד מוגבל עבורה. אבל אנחנו, אבל מכיוון שהם הכניסו את עצמם לאירוע, והכניסו את עצמם, ולא נוטשים את המערכה, ויש לנו פה איום, והאיום הזה כרגע, והורדת הזרוע אחת, זרוע אחת של התמנון האיראני, היא בעצם, היא לא רלוונטית. לא סיימת. לא, לא, אני לא אמרתי שסיימנו. אמרתי, אבל הזרוע... יש סינואר חי, יש 101 חטופות וחטופים שלנו. אלר, אני איתך לגמרי, ואני חושב שצריך לה... ואני חושב שצריך בו זמנית גם לתת לחץ בצפון הרצועה, ואני מסכים, צריך להמשיך תלה, אבל אתה לא יכול לומר שהזרוע הזו האיראנית כרגע כזרוע מאיימת, היא מקטעה. היכולת של החמאס לאיים על מדינת ישראל היום היא פחותה ממה שהייתה לפני המלחמה הזאת. כן. ועכשיו אתה מתפנה לעניין הלבנון. אבל אתה יודע, אני... יש לך בעיה עם האמריקאים, כי האמריקאים לא אומרים לך. לא רוצים את זה, ברור. אני אומר דבר, אני אמרתי כל הזמן, ואני אשאל גם את זה. אומרים לך דונט גם. נכון, אבל לכן אתה... אבל גם האמריקאים, על מתקפת הביפרי וגם על ההורדה של הקיל וכולי, שים לב, התגובה שלהם... הם ישר אומרים, לא ידענו, כן, אבל הם גם לא מגנים, ואומרים ש... לא, איך יגנו? הם שמו $7 מיליון. ברגע הוא רצח מרים, הוא חטף אמריקאים. כל החבורה הזאת, זו החבורה... שמזמן היה צריך להבין היא מעוררת את כל החוסר שקט במזרח התיכון. אגב, אחד הדברים המעניינים זה לראות איך בשאר מדינות ערב, אין פה גינויים ליס, אתה רואה, יש שמחה לעידם של השם. הסעודים יגנו, המצרים יגנו. עכשיו השאלה לאן הולכים? אני אמרתי רק, חבל לבוא להגיד לחיזבאללה שאנחנו כאילו מחכים לזה, לא, צריך להגיד לא, וגם אני חושב שצריך להסתכל בעיקר לחברים בצפון בעיניים ולהגיד להם, תראו, בהינתן זה שיהיה חיזבאללה אחרי המלחמה הזו, האתגר בצפון לא ייגמר בהסדר. נכון. אתה תצטרך לאכוף באש את זה שלא יקימו לך שוב רדואן, ושוב 7 באוקטובר תכפיל אותו כפול 2 וכפול 3 וכפול 10 ממה שהם... אתה תצטרך להחזיק הרבה יותר כוחות. אני אגיד את זה ככה, אם לפני 7 באוקטובר
פלוגה החזיקה קו של גדוד, עכשיו גדוד מחזיק קו של פלוגה. אני עכשיו בקו הכי שקט, עוד. נכון, היה כמובן, צריך להזכיר, שי קלאפר צעק על המפקד פיקוד, על אלוף צפון, ועל אלוף חליבה, על אלוף אמן, הוא אמר להם, בישיבה בקיץ שעבר, אין לי מספיק כוחות להגן. אין לי מספיק כוחות להגן. אז חליבה אמר לו, אם תהיה מתקפת פתע של רדואן עליך, אני מתפטר. כן, אז זה היה... אני ערב לך שלא. בקצור, אני אגיד לך משהו. אז דבר אחד צריך לומר, אני מקווה שנפטרנו מהזכיחות, מהיהירות. ומהיומרה להיכנס לראש אויבינו. כן, לא, זה לא יומרה, זה יומרה לנסות לתרגם אותם במונחים הערביים רציונליים. זה לא עובד ככה. זה לא עובד ככה. עכשיו אני רוצה להשמיע לך מישהו שאני באמת לא מצליח להבין, כי זה גם, אני משמיע את הדברים, ואחרי זה נדון, הוא היה פעם ראש המוסד, תמיר פרדו. תקשיב לדברים. מה שהוא אמר תחילת המלחמה? לא, לא, מה שהוא אמר עכשיו. אוקיי. בבקשה. סינואר, כמנהיג ארגון רצח, אמר ביום הראשון, עוד לפני שהתחיל התמרון, אמר, תחזירו לי את כל המחבלים הנבלות האלה, ותקבלו את החטופים שלכם. וישראל בחרה בנקמה. וישראל שידע שלא ניתן לשחרר חטופים על ידי מהלך צבאי, אלא מעט מאוד. וישראל שידעה שכל הפצצה של חיל האוויר, שאתה לא יודע איפה הם נמצאים, יכולה גם להרוג חטופים. וישראל שידע שהיא הורגת מחבלים במקום אחד, אם בן משפחה אחר שומר באותו יום על חטופים, כנראה זה סופם של החטופים. את כל זה ממשלת ישראל ידע. וזה לא הטריד אותה, והיא פתחה בקמפיין ששכנוע, של אזרחי מדינת ישראל, על שטויות כמו ניצחון מוחלט, על עמידה איתנה, כאשר כל מה שאתה צריכה לעשות ביום הראשון, בשמיני לאוקטובר, זה לבצע את המהלך שישאירו חטופים, ואחרי זה אפשר לעשות את כל מה שצריך. עכשיו כמה דברים, אחד, שנייה. אני מכיר את הדיבור הזה, שמעתי אותו מכל רגע, מיני, שנייה, תן לי, זה אני... לא מתכנס לצערנו למציאות. לא, זה לא מתכנס למציאות כי סינואר, לרגע לא עלה על דעתו ללכת לעסקה של כולם תמורת כולם, כי כל התפיסה, גם של ניהול המסע ומתן של חמאס, של איראן, זה למשוך את זה כמה יותר זמן. מרחב כן. החסינות, זה ככל שיש לך לכן, עסקה כזאת לא... החטופים כפוליסת ביטוח והרצון במלחמה אזורית. עכשיו, אף אחד לא יצא למלחמה הזאת באיזה חדווה. חטפנו את המכה, אחת המכות המשפילות ביותר והקשות ביותר שאיזה צבא קיבל בהיסטוריה, כן? שני גדודים עמדו, שני גדודי חיר עמדו בערך, אפילו לא במוקטנים, עמדו מול התקפה של שתי דיוויזיות, כן? עכשיו, אני לא מצליח להבין מה אתה, אני אגב, ראיתי גם דברים אחרים שכתב לא מדויק. זה חשוב, כי אני אגיד לך מה, קורה פה דבר מדהים. אנחנו במלחמה. אנחנו הולכים, ואני אומר אמיתי, ילדים באמת, הם לא ילדים, הם גברים צעירים, עומדים להיכנס למלחמה שנייה תוך שנה. אולי. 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 אני לא מצליח להבין את ראשי מערכת הביטחון, שאומרים את הדברים האלה. הוא בתפקיד כמה לא, שנים? לא, לא. הוא ראשי מערכת, הוא עדיין מקבל עדכונים וכולי. עכשיו זה חוסר חוץ. לא ואני אגיד לא לך יודע. יותר מזה, אחרי מה שיצא אבו אלי אקספרס, פרסם מסמך, אגב, אבו אלי אקספרס זה אחד החשבונות טלגרם. אחד חשבונות כן. הטלגרם הטובים ביותר. מסמך כן. ערבי שאומר, הערבים בטוחים שמה שקורה באולפנים זה מכוון. זאת אומרת, הם חושבים כן. שאנחנו... אגב, כמו שאנחנו תופסים אותם במונחים שלנו, הם תופסים אותנו במונחים שלהם. רוצה לשמוע סיפור מעניין? כבר על הדרך? קדימה. ודמה זה הזכיר לי שהערבים חושבים שאנחנו עובדים עליהם, ולכן הם לא קולים כן. כאילו את המחלוקת? נו, זה כמו תיאוריית גדעון סער שלך, שהלוואי לא, שהייתה... לא, לא, אגב, זה קרה במלחמת העולם השנייה. הייתה לוועדה, נקרא ועדת ה-12, בצבא, במודיעין הבריטי, שהם ידעו את כל הסודות, אניגמה וכו' וכו' וכו'. עכשיו, הם החליטו שהם ממדרים את צ'רצ'יל. למה הם ידרו את צ'רצ'יל? כי לטענתם צ'רצ'יל היה מתערב בכל מיני דברים, ואתה יודע, ומציק להם, האריה הזקן. אז רק נתנו לו את התמונה הכללית וכו'. הם לא התקנו אותו. מה שכן, בתוך הוועדה, היו שני... אני רואה לאן הדימוי הזה הולך. רגע, תקשיב שנייה. בתוך הוועדה, סיפור אמיתי, בתוך הוועדה היו שני סוכנים קומוניסטים, שהעבירו את כל הדברים של סטלין. הוועדה ל, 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 לאנשים של סטלין. אבל ברוסיה, הסובייטית, לא האמינו שהבריטים כל כך מטומטמים להכניס שני אנשים שהיו קומוניסטים בקמבריץ' לוועדת המודיעין הכי חשובה שלהם, ולכן הם חשבו שזה צ'יקן שיט, שהבריטים מאכילים אותם בשקרים. כי אם הם היו מאמינים, אתה יודע מה היה קורה? והיו לוקחים את החומר הזה באמת, לגרמנים היה מרגלים בתוך הרוסים, והם היו מגלים את זה. הנס היה שהרוסים אמרו, לא יכול להיות שהבריטים כל
כל כך מטומטמים לתת לחבורה כזאת להיות בתוך ההנהגה. עכשיו אני בא ואומר, כמובן שאני לא משווה. האנלוגיה לפרדו? האנלוגיה לא, האנלוגיה היא תסתמו את הפה, אוקיי, אתם כועסים וכולי, ולו בשביל הלוחמים הצעירים, ולו בשביל האנשים שהולכים, איך אתה אומר את הדבר הזה, תמיר פרדו? והכל נובע, רגע, אבל תן הכל נובע, מתי ההקשר, אמר, למה ההקשר, אמר, ההקשר, למי אמר? ההקשר זה כמו שאתמול ראיתי דן חלוץ חוסם כביש. האם נניח מחר מדינת ישראל תבוא תגיד, הרי ההצעה היחידה שהחמאס מסכים לה, זה כניעה מוחלט של ישראל. כן. זה מה שדן חלוץ רוצה, לא, כניעה מוחלט לא, של ישראל. לא, אז לא, מה לא. הוא מפגין אתה בכביש? אתה מדבר על שני אנשים, תסביר לי מה הוא עושה. תרומה לביטחון המדינה, אז מה? שהקדישו סוד שנים מחייהם. אז מה? רגע, אני רוצה שתגיד לי, כן. שלבך לא נחמץ לראות את חלוץ בין ה-70 ולא יודע כמה, אולי 80, נגרר על הכביש. לא, לא נחמץ. בידי השוטרים. בליבי לא נחמץ מי שעובר על החוק. לבך גס. בסדר. ליבו גס היה באנשים. רמטכ"ל צה"ל. ליבו היה גס באנשים שהוא... אז מה? רמטכ"ל צה"ל. אז מה? והוא לא אזרח. ונגרר על הכביש כאילו... רגע, אבל הוא חסם כביש? עבריין. הוא חסם כביש? הוא עבר החוק. אני לא מצוי שם בפרטים. הוא עבר על החוק. עסוק אתמול. הרי לא הזיזו אותו בגלל שמישהו... אם הוא היה עומד על המזרחה... למה הגענו לזה? הגענו לזה, אני אסביר לך למה. כי אני, האויב, רואה את החבורה הזאת, ולא מבין מה קורה כאן. בפרט שאתה בעצמך עודת. לא אני אומר את זה, האמריקאים אומרים, סינואר לא רוצה עסקה כאלה. תראה, אבל... תודה לפחות סגל, כן. שאנחנו עוד רגע בשבעה באוקטובר 2024, ואם הייתי אומר לך בשבעה באוקטובר 23, שזה יהיה מצבנו האסטרטגי, שמע, חשבתי שנהיה במקום טוב יותר. אנחנו במקום טוב רציתי יותר. רציתי שנהיה במקום טוב יותר. סינואר חי, 101 החטופים והחטופות עדיין במנהרות. כי הוא מקיף את עצמו בחטופים, מה אתה מציע לעשות? אני שואל, אתה קורא לקנייה? תראה, יש פה שתי... אני רק מסתכל למציאות בעיניים. די, אל תהיה סיסמאות, אתה בחור חכם מדי. לא, לא סיסמאות. אתה שומע מה האמריקאים גם אומרים. די, הסכימו, ראיתי גם את הכתבה של ירון אברהם, זה חרטה. מה, לכישלון של המסע ומתן? בסוף, בסוף יש פה שחקן אחד. למה חרטה? אני אסביר לך למה. כי לא נתניהו מפיל את התנאים. מי שלא מוכן לעסקה זה סינואר. זאת אומרת, אנחנו יכולים לשחק עם עצמנו ולהגיד, בוא ניתן עוד שפיל, בוא, זה לא משנה. מי שלא ישחרר, שוב. אני אשאל אותך שאלה פשוטה, כיוון שאתה העלית את השם, אני לא רציתי לדבר עליו. תגיד עליו, תגיד מה שאתה רוצה. האם אתה משוכנע שראש ממשלתנו, רב הזכויות, עושה הכל, כדי להגיע לעסקת חטופים, כולל מוכנות לשלם מחירים הישרדותיים, פוליטיים, אישיים, בעבור להיות בצד הנכון זה, של ההיסטוריה. לא, זה לבוא ולומר, תראה, בוא. למען הציבור הישראלי. אלר, אני הייתי שמח אם היית מוריד את מינון הפתוס והפומפוזיות והדמגוגיה. לא. כן, תוריד. אני אגיד לך משהו. כן. האירוע כרגע הוא שמדינת, אני אומר שוב, אנשים כמו תמיר פרדו, הם היו צריכים לנהל את מלחמת העולם. אני שואל אותך על העסקה ועל... אני בכוונה עונה לך. תמיר פרדו. אני אומר לך, כי זה ההיגיון. כרגע אין עסקה, אלא אם כן ישראל תיקנה. עכשיו, אני רוצה לומר לך, דוד בן גוריון בזמנו, כן? דוד בן גוריון הגדול. הגדול מכולם. שלח את ברנד, את יואל ברנד, שלח אותו למעצר. שלח אותו, היו ושרתוק, שלחו אותו לה... כי לא עלה על דעתם, הם הבינו שאי אפשר לעצור לחימה באויב נאצי. עכשיו, אנחנו לא באותו מקום, אבל האויב הנאצי שלך היום, סינואר, מסרב. עכשיו אתה יכול להיכנע, אם אתה מוכן להיכנע, אתה צריך להגיד, אתה מוכן לפנות... למאה ואחת משפחות. אתה אומר להם, מה שאמרנו למשפחת, מה שאמרנו למשפחת, אני אומר אמיתי, אנחנו עושים את כל המאמצים, אנחנו עושים את כל המאמצים, לכן צריך להיות לחץ צבאי, תראה, אני לא חושב שלא. לא, אתה אומר לי לחץ צבאי, העלו את 98 ללבנון. אנחנו עכשיו גם בלבנון, אבל בלחץ צבאי יש דברים שקודם, הפיילוט של המפש ושל... אני לא מתיימר שהתשובות אצלי. שנייה, אתה שואל אותי שאלה, אתה בא, אתה, אם אין לך תשובות, אז מה אתה בא אליי בשאלות מפסח? אתה מתיימר, אתה מתיימר, אלה. אתה מתיימר, אתה מסתכל למציאות בעיניים, ואתה אומר, זה תלוי בנו, זה לא תלוי רק בנו. לא, זה לא תלוי רק בנו. יש לנו אירועים, ועם כל הכבוד למדינת ישראל, ועתידה, וההיסטוריה שלה, הם מעבר, אני אומר את זה גם מעבר למלחמה אחת, וגם מעבר לחטופים. נקודה. אוקיי, גם אנשים, אני אגיד לך משהו, כי אנשים גם הילדים שלהם, כן, ולא הילדים, כי הם לא ילדים, הלוחמים האלה, שנלחמים ונהרגים, ועוד מעט תהיה את כל ההזכרות, הם עושים את זה גם, אף אחד
אחד לא, אין פה הבטחה. ברור, יפה. ברור. אז רבותיי, אנחנו במלחמה קיומית, אל תרפו את ידינו, של... אל לשם... תרפא את ידיי. חלילה. אתה אני, מרפא. לא, אבל זה בדיוק הדיון. זה סגל. בדיוק הדיון, לא לרפות את ידי הלוחמים. ידינו, מה שמרפא את ידינו, כן. זה התרופפות האתוס של... של מה? של המעלות? של תחושות קשות. של מזגב עם? לא. של נחשון וקסמן? בתחושה של מבצע אנטבה? שזנחו אותן. של רון הרד. תחושות קשות שזנחו אותן. אני, אף אחד לא זנח אותן. אין עסקה, אין לחץ צבאי, יש... אין וקטור ציבורי לא, לא. גם של לחץ. לא, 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 אדוני. פרופסור זיסר על הקו. רגע, בסדר, אבל אני אגיד לך, אתה כן. לקחת את זה ואני אקרא לו. גם זה חוסן ציבורי, חוסן, חוסן לאומי. חוסן לאומי זה. חוסן לאומי, חוסן לאומי זה לא לבוא ולומר, תראה, נהרגו יותר מ-300 חיילים, בין היתר, בלחימה עצמה, כן. כדי להגיע נכון, לשחרור נכון, החטופים. נכון. אף אחד לא מסתכל על זה בחוסר. כדי להגיע לגופות חטופים. אלר, יש מצב שאנחנו נדבר, אחד ושני לא הפריע לו. רק כך בחשבון שפרופסור. שחררו גם חטופים חיים, יש לחימה, יש פה, ואני בהחלט חושב, צריך ללכת על התוכנית של צפון הרצועה, כדי ליצור את הלחץ הגדול על חמאס. אבל נראה מה יקרה. לא נכון, ועדיין יש לך מספיק כוחות שאתה יכול לעבוד בדרום, אבל בוא נחזור לצפון, מי שמומחה לעניין עכשיו הוא ניתק, עד שפנית אליו. אתה התחלת עם שאלות, כאילו עם הדמגוגיה הזאת. אולי זה אתה סוק, איך אתה אכפת לך? לא אכפת לי מהחטופים, נו ברצינו. חלילה, זה לא מה שאמרתי. אז זה ככה זה נשמע, רגע, הנה זיסר, שנייה. פרופסור זיסר בשבילך. בסדר, אבל כדי שנוכל לפנות אליו, יפה. הוא מומחה ללבנון, הוא מומחה לנסראללה. שלום לפרופסור אייל זיסר, חוג להיסטוריה של המזרח התיכון ואפריקה באוניברסיטת תל אביב. שלום אדוני. שלום ובוקר טוב. בוקר טוב. סליחה שהמתנת בגלל... בגלל אלר, סליחה. אייל, איפה נסראללה עומד היום? מה, אם אתה כתור מי שכאילו עוקב אחריו, אני מניח הרבה מאוד שנים, ברגע מאוד מאוד דרמטי, גם מבחינתו. אני חושב, אם אחרי מלחמת לבנון השנייה, בשנת 2006, נסראללה יצא ואמר, אם הייתי יודע שזה מה שיקרה, לא הייתי מורה לחטוף את החיילים. ואני חושב, הוא לא יגיד את זה היום, אבל אם הוא היה יודע שזה מה שיקרה, הוא לא היה מצטרף בשמיני ואוקטובר לחמאס. היה מאפשר אולי לפלסטינים, כמו תמיד, לראות כמה רקטות משטח לבנון, אבל לא היה מצטרף באופן שבו הוא... יצטרף, הוא חשב, יהיה מלחמה של שבועות, חודש, חודשיים, לא תאר לעצמו שהוא יגיע לנקודה הזו. הוא שבוי במשוואות שלו, הוא שבוי במחויבות שלו לחמאס, והוא נגרר למקום שהוא לא רוצה להיות בו, וזה הסלמה ומלחמה שתגבה ממנו מחירים מאוד מאוד כבדים. אחרי שאמרתי את זה, הוא שבוי במשוואות האלה. זהו, ראינו את הנאום שלו ביום רביעי. הוא אומר, אני באתי לעזרת האח הקטן. מה זאת אומרת, הוא לא יפסיק? ממשיך. הוא לא יפסיק. הוא כמונו כמוהו. זאת אומרת, אנחנו פגענו באיברהים מקיל. מה דובר צהל הודיע? פגיעה, תקיפה ממוקדת, נקודתית. כלומר, זה לא מלחמה כוללת, אל תיבהלו. מה נסראללה עשה? ירה כמה 16 טילים על אזור חיפה, 18 טילים על אזור חיפה, ואמר, זה תגובה על מה שעשיתם. כן. כלומר, שני הצדדים מעוטטים, אנחנו עוד לא... אנחנו עוד לא. כן. הוא מבחינתו ימשיך בזה. כלומר, גבול הצפון ימשיך לראות כמו שהוא יורה, ולא יאפשר את תשובם של האזרחים הישראלים. אז כלומר, אם אתה היית... למרות שאתה כן יושב בדיונים האלה, אבל נניח, לצורך העניין, האיום הקרקעי, האיום של כניסה קרקעית לדרום לבנון, הוא באמת מבחינתו, הוא מבחינתו צעד מאיים, כי הוא כל הזמן אומר, כן, בואו, תיכנסו, זה לזה אני מחכה. א', הוא אומר, דבר שני, אני לא יודע אם הוא יודע בעצמו, הרי גם אנחנו לא יודעים בעצמנו, והרי הנה, לפני עזה, הרי גם נתניהו פחד להכניס את הצבא, חודשים לקח לו עד שהוא הכניס את הצבא לתוך עזה, זאת אומרת, גם אנחנו שבועות. לא יודעים. לקח זמן, אוקיי, תראה, יש הבדל, לא, אני אגיד לך, זיסר, יש הבדל בין תוכניות, לעזה לא היו תוכניות, היה צריך להתחיל את הכל מחדש. לא התכוונו מעולם. בדיוק, ופה אנחנו פה לדעתי קצת מוכנים, אני מקווה. אז יש את הבריק, כולנו 20 שנה לזה. יש את בריק שהתאהב בפוזיציה, וכל הזמן מסביר שזה קטסטרופה, אז הנה, יש לך אנשים בצהל ובמדינת ישראל שחושבים שזה נורא. זאת אומרת, אני לא חושב שגם הוא
לא, א', לא יודע מה יהיה. גם הוא שואב את המורל ואת הניסיון ממה שהיה, ומה שהיה זה תמיד צהל נרתע, ותמיד צהל לא עשה עד הסוף, אם כי הוא רואה מה קרה בעזה, וזה קצת... וגם הוא רואה מה... אתה יודע לסרטט אבל את מפת הכאב שלו, זאת אומרת, מה יביא אותו לאותה נקודה, שהוא באמת ישיג את כוחות רדואן צפונה, ויפסיק, פשוט יפסיק, או שאין נקודה כזאת? הוא לא... אין נקודה כזאת, גם אם נגיע... אז לאן הולכים? זה האנשים האלה, זה תפיסת... בשביל זה הוא... האיראנים צידו אותו, בשביל זה הוא קיים, הוא לא רוצה להגיע לשם, אבל להיכנע, לוותר... הוא לא יכול... אבל קורה פה, מישהו אמר לי, הבוקר צריך לשים לב, והזכרתי את זה לאור, התמונה המפורסמת עם קסם סולמני. כל החבורה שהקיפה אותו, כל חבורה, הרי הוא לא לוחם, כל חבורת הלוחמים והמפקדים, שהיו הראש הצבאי, יד ימינו, לא קיימים. עם מי הוא מתייעץ עכשיו? מי בעצם, מי... יש לו עדיין את אלי קראי. בסדר, אבל אתה יודע, תחשוב, אני מניח שכל החבורה, הם מכירים משנות ה-80 העליזות ביחד, שפוצצו שם את המ וכו'. אז עכשיו הוא לבד. מה הוא מחליט? הוא לבד, אם כי אני חושב ששוב, ראייה אסטרטגית, הוא לא היה צריך אותם, והם אף פעם לא... הוא היה צריך אותם בשביל להגיד, אני רוצה קצת להכיב לישראל קצת דרום, תביא לי מטרה. אז בסדר, אז אולי זה לא מוכשר כמו הקודם, אבל מינו להקיל מחליף, ומינו לזה מחליף, ו... הרי אנחנו מדברים על ארגון שאנשים שם משרתים עשרות שנים, ולאקיל היה מישהו שהיה איתו 30 שנה הסגן שלו, אז הוא מונה להיות הסגן. כן, כל הדברים האלה קיימים, כל הדברים האלה נמצאים ברקע, אבל אני אומר, בשורה התחתונה, אני לא חושב שנסראללה בפוזיציה להפסיק, לוותר, להיכנע, מבחינתו... מי המחליף שלו? אם הוא יחוסל? אני יודע שיש דעות לכאן או לכאן, בתוך המערכת. אגב, יש גם דעות שאומרות, אל תחסל אותו, כי הוא המונומנט של 2006, שזוכר מה קרה לו. בעיניי, נסראללה הוא דמות חד פעמית היסטורית, אני מסתכל עליו כמו שהורידו את צ'ה גווארה, הורידו חצי מהמהפכות בעולם. יש אנשים... אני במידה מסוימת כאן. לא, אני מסכים... יש לו תחליפים, אבל בוודאי בן אדם שכבר 40 שנה שם, ומהם 30 שנה בראש חיזבאללה, זה חלל עצום שיקח להם זמן למלא, אבל עוד פעם, השאלה תמיד היא לא נסראללה, אלא מה אנחנו בדיוק רוצים. אנחנו רוצים הסדרה שבמסגרתה הוא יעיף את כוחות רדואן מהגבול, יחלש ויניח לנו. איך מביאים אותו לשם? עוד פעם, ממשלת ישראל קיבלה החלטה פילוסופית שמחזירים את תושבי הצפון, זה החלטה שאיתה אפשר לעשות שום דבר, כן? לא הולכים איתה למכולת. מה הצהל אמור לעשות עם הדבר הזה, כן? באמצעות שיפור המצב הביטחוני. לא, זה יעד, תראה, אם היו אומרים יעד לנצח, כמו שהאולמרט אמר, אז להשמיד את החמאס ב-2006, ושימון פרס... וחיזבאללה. ושימון פרס הסתכל עליהם כעל מופרעים. כמו שהממשלה החליטה על חמאס. כמו שהממשלה החליטה להשמיד את החמאס. החמאס כן, אבל החמאס, אני מניח שאת החמאס, אתה יודע, זה ארגון, אני גם אתה, יש הבדל בין החמאס לחיזבאללה, גם בכוח שלו, גם בתוך לבנון, החיזבאללה זה משחק אחר לגמרי מהחמאס, מבחינת ציון. גם ביותו חלק ממדינה. אנחנו אפשרנו לו עוצמה וכוח. השאלה, שוב, האם אתה מוכן שכל הזמן יראו על תל אביב או לא? לא, אתה אז, רוצה הסדרה, אז אני מבין שאתה אומר, צריך ללכת הפעם. בלי עזה ובלי הפסקת אש או... סיום המלחמה בעזה, אז לא תהיה סיום. אז אתה אומר, או שיש הסדרה בעזה, ואז המלחמה בלבנון מסתיימת, או שאנחנו כנראה הולכים, לא, כמו שאתה מנתח את זה, הולכים להתנגשות, הולכים כאילו, הולכים, שוב, אנחנו צריכים לשחק מול האמריקאים. אנחנו משלימים, כמו שהשלמנו בשנה האחרונה עם זה, ש... מדינת ישראל מתחילה 15 קילומטר מגבול הצפון. לא, אי אפשר להשלים עם זה. אי אפשר. לוותר על מקומות שהיו קיימים לפני הקמת המדינה. בסדר, אבל היית גם בלחימה בעזה בתוך כדי הדבר הזה. אז אני אומר, אם אתה לא משלים, אז אני לא...
אייל, תשמע, יש לך 100 D9'ים, הנה אני יכול לספר את זה, כי זה יצא החוצה שאנחנו מחכים, כי אין D9'ים, אין, הם נהרסו, לא נותנים לנו, אני באמת אומר, כי אנשים באים ואומרים, בפעמים, כאילו, ודווקא מהצד, למה לא נכנע, יש בעיה של חימוש, יש בעיה של ציוד. עזוב, חימושים אוויריים. אני מדבר איתך, אתה יודע כמה D9 חשוב ללחימה? אין יותר חשוב מזה, זה לא פחות ממטוס. אז אוקיי, אז אם ישראל הגיע למצב של מותשות וחוסר יכולת, אז זה כמו שבן גוריון ב-48 גמר את המלחמה באמצע בלי ש... השיג את כל מה ש... היית גומר, אתה יכול לגמור את המלחמה היום באמצע מול האיראנים? זה האיראנים, חיזבאללה זה איראן, זה מה שאתה אומר? ברור לך שתהיה איראן אחרי המלחמה. איראן, אנחנו באימות שלא התחיל היום ולא ייגמר היום, וגם אם נכריע את חיזבאללה ואת חמאס, האימות עם איראן יימשך. אני מדבר על מה שקורה בעזה, הגענו לנקודה מסוימת, לא ברור מה אנחנו רוצים מעבר לה. נקודה הזאת. אתה היית הולך להסדרה שצהל יוצא כולו מרצועה. זה בעצם, מה שסינואר דורש עכשיו, זה הפסקת אש. עשירת מלחמה. לגמרי, יציאה שצהל מכל עזה. יציאה מפילדלפי ונצרים. אם אין לנו כוח יותר, אם אנחנו מותשים, אם אין לנו D9 ואמריקאים לא מספקים, אז צריך להסתכל על תמונה כוללת, אני לא יודע. אגב, חלק מההמלצות המקצועיות של צה"ל, שב"כ, בקבינט, על למה להגיע לעסקת חטופים בעזה, הייתה כדי להרגיע את האירוע בצפון, ולתת לנסראללה סולם לרדת. אבל זה הדעות האלה היו חלוקות מאוד בצבא, צריך לומר, יש אנשים בצבא שחושבים שזה לא נכון, כלומר, בתוך הצבא. נסראללה אמר לנו מאז 7-8 באוקטובר, מאז שהוא נכנס לאירוע, אני רק באתי לעזור לאח הקטן סינואר. שוב, חברים, שנבין על מה אנחנו מדברים פה. אנחנו בעצם הסתבכנו במלחמה רב זירתית, שבמקום לסיים עם עזה ואז לעבור לצפון, לא פתרנו עדיין את עזה, ואנחנו מסוכנים בצפון. רגע, תראה, מה זה לסיים בעזה? אם אתה יוצא היום בעזה, חמאס נשאר בעזה. לסיים בעזה, כלומר, למוטט את שלטון חמאס. יפה, אז אני חושב שעכשיו צריך להגדיל גם בעזה, דרך צפון הרצועה, אבל זה לא לעניין. אבל סגל, אתה תתחבר למציאות. אני מתחבר למציאות. שלחת אותה לצפון. לכבוש את עזה, מה שאנחנו לא עושים. לצפון הרצועה, מה שנקרא תוכנית האלופים. לא יודע, צפון הרצועה, דרום הרצועה. לא, לא, צפון הרצועה זה לשם הם רוצים לחרוק. אתה פותר את הבעיה ההומניטרית, כי אם אנחנו נכון צבאי, אנחנו גם מספקים לאוכלוסייה את המזון, ואין את הבעיה שבה אנחנו מאושמים של רעה וזה וכל הדברים האלה. אתה לא רוצה לחלק להם את המזון. למה? אתה מעדיף שהחמאס ייקח לחלק את זה? אתה ראית את הסרטון שיצא אתמול? ראיתי, טוב, אבל זה ויכוח אחר. אבל אם אתה מוציא ומחלק את האוכל באזור הדרומי, אז אתה מוציא אנשים מהצפון. בקיצור, בשורה התחתונה, ממשלת ישראל לא יודעת מה היא רוצה, ככה אני קורא את הדברים, ואם היא לא יודעת, אז גם צהל לא ידע. אני חושב שהיא יודעת, ולא צריך להגיד הכל, מה רוצים. ואני חושב שגם יש משמעות, יש גם, אייל, יש גם משמעות רבה לבחירות בארצות הברית, ולאן הכיוון, ולאן המזרח תיכון הולך. יש משמעות גדולה למלחמה באוקראינה, יש משמעות גדולה למתיחות בטיוואן. אנחנו חלק מזירה אחת, מכמה זירות, שלדעתי בכלל קשורה לציר הסיני-אמריקאי, יותר מאשר אלינו. יום אחד זה יובן. תודה רבה. פרופסור זיסר, תודה רבה לך על השיחה הזאת, תודה רבה. נצא להפסקת פרסומות. אתה מצפה לעליית טראמפ, ואתה חושב שזה ישפר את מצבנו? אני לא יודע, אני כן. אני חושב שאם טראמפ יעלה, והתמיכה שלו בזלנסקי באוקראינה, אפרופו הקשר שלו... אני לא רואה שהאמריקאים שהם תומכים בזלנסקי, דם זלנסקי... הם מחזיקים את זלנסקי... זלנסקי יוצא נגד האמריקאים, לא, לא. האמריקאים החזיקו אותו, אבל כרגע כשהוא הולך, וגם הם... אז הם מוסרים עליו להשתמש בנשק אמריקאי. אז זה קצת מוזר, אני אגיד לך משהו. האמריקאים מבינים דבר אחד, מה שאתם לא הבנתם בערוצי הטלוויזיה. אתם בערוצי הטלוויזיה. אני הבנתי את זה. אני אומר את זה, אומר את זה מהשבוע הראשון. כן. אנחנו במלחמת עולם, זו זירה אחת מהזירות. מסכים? וצריך להסתכל על זה בהוליסטי. מסכים? פרסומות. הסינים, האמריקאים? פרסומות. טוב, צריך לדובר צהל, אומרים לנו צריך להודיע שאין שום בעיה של הצטיידות. קודם כל זה שדובר צהל מאזינים לתוכנית הפלא שלך. להכל למאזינים. לא, תשמע, אני מסתמך על מה שקראתי בוואלה, של אמיר בוחבוט, אבל בסדר. אתמול חיברו אותי לבחיר בחיל האוויר בערב, שאלתי אותו בדיוק את אותה שאלה, והוא אמר לי משהו כמו, אנחנו לא היינו פותחים בסדרת המעלומות בלבנון, אם לא היה לנו את מה שאנחנו
אנחנו צריכים. אז אני מקבל את זה, אני שמח מאוד. אוקיי, לא, לא, אני חושב שעכשיו צריך לשדר, ואנחנו רואים גם מה הערבים חושבים. זה שהם חושבים שהריבים שלנו זה סוג של קומופלאז, זה נחמד. ברור. אבל עכשיו אני רוצה לפנות לאדם שאתה היה שחקן משמעותי הרבה מאוד שנים. אדם גדול, בעיניי. בתפיסתו, היה שר לביטחון פנים בממשלת. שר החוץ. אחר כך, וממשלת ברק. גם הבטחה פוליטית גדולה. שהוא קרב, אבל בוא נגיד לו שלום, פרופסור שלמה בנעמי, פרופסור להיסטוריה לשעבר, שר כאמור, שר לביטחון פנים, ושר חוץ. שר החוץ בממשלת ברק. שלום אדוני. 99. שלום לכם, בוקר טוב. ומעניין אותי, אחרי שנים שאתה עוקב אחרי הסכסוך הערבי-ישראלי, הסכסוך הישראלי-פלסטיני-ישראלי-לבנוני, איפה אתה נמצא היום? איפה אתה עומד היום? אחרי השבעה באוקטובר, אחרי המלחמה, אחרי השאלה, באמת, לאן אנחנו מתקדמים? תראה, האופק המדיני לא ברור. היו כמה דברים שהיו מונחים על סדר היום לפני שהתחילה המלחמה הזאת, כמו העניין של הרחבת הסכמי אברהם, והייתה כאן לדעתי הצלחה אסטרטגית של חמאס, בזה שהוא עצר את הדבר הזה, ואני מקווה גם שהוא לא קיפל אותו לחלוטין, אבל הוא בהחלט עצר את זה. הייתה לחמאס במערכה הזאת תוכנית של היום של אחרי, שלנו לא הייתה, ועדיין לדעתי אין. אנחנו נמצאים במלחמה שבאמת אין בה אסטרטגיה, אלא תשובה לכל מיני וקטורים, שנוצרים בתוך דינמיקת המערכה ולא כל כך עם קביעה מראש לאן אנחנו בדיוק חותרים. המלחמה שלנו בלבנון לדעתי הזיזה את חיזבאללה מן הסוגיה של המשוואות ואפילו מן הקשר לעזה לעניין אחר לחלוטין. היום מבחינת חמאס זאת הסיכה מבחינת חיזבאללה, הוא נמצא היום במלחמה קיומית, ולכן זה כבר לא ממש קשור בעזה, ואנחנו יכולנו לגדוע את הקשר הזה כבר מזמן, אילו הפסקנו את המלחמה בעזה ועשינו את המהלך של שחרור החטופים, של שפת החטופים, אבל החמצנו את הדבר הזה, ואנחנו נמצאים במלחמת התשה בצפון ובדרום. אני חושב שגם האיראנים עושים היום חישוב מחדש. יש להם ממשלה חדשה שמנסה אולי להגיע להידברות עם האמריקאים. יש נוכחות מסיבית אמריקאית באזור, ואני לא חושב שאיראן היא בדיוק האיראן שלפני הרצח של הנייה, או הפגיעה בהנייה. היא לא הולכת למין טיק טק שבו היא תעשה משהו נוסח מה שהיא עשתה באפריל. אני חושב שהיא גם כן נמצאת בהערכה מחודשת, רק אנחנו לא נדמה לי שאנחנו לא עושים הערכות מחודשות במצב הזה שבו אנחנו נמצאים. אז אם אתה בעמדת מקבלי ההחלטות, אם אתה בעמדת מקבלי ההחלטות בקבינט, ואמרת דברים מעניינים על ירדן, שזה היה השינוי שאני, אתה יודע, הפתיע אותי מאוד. מה, ירדן היא פלסטין וכו'? בעצם, בוא נשמע אותו. כן. לא, תראה, אני כבר שנים ארוכות, אני לא כל כך הייתי בתקשורת הישראלית, ולא כל כך התבטאתי. אני שנים חושב שהפתרון של שתי המדינות, במשמעות שאנחנו, עשינו לגביו מסע ומתן בזמנו, הפתרון הזה הוא לא ישים יותר. ולכן אני חושב שצריך לשנות את הפרדיגמה. אני הייתי במשלחת ישראל בוועידת השלום במדריד, והפלסטינאים היו מיוצגים במדריד במשלחת ירדנית פלסטינאית. וזה היה בעצם הקונצפט המכונן של תהליך השלום. אבל אני מזכיר לך, שלמה, שאז הם היו רצים להתייעץ עם יאסר ערפאת. נכון, עם אשף. ואז הבנו שזה הכל פייק. אבל בואו ניקח את המצב החדש. ולכן רבין ופרס הלכו לדבר עם אשף. זה הפך למציאות נתונה. זה היה עניין נתון. עכשיו, אנחנו, אוסלו, מה שאוסלו עשה, זה לעקוף את הקונצפט של מדריד, וללכת ישר לעניין הפלסטיני,
הרבה מאוד אנשים, ביניהם אנוכים, נכון כך. אני חשבתי שצריך לתת לזה את הניסיון, זאת אומרת, לבחון את הדבר הזה. כן. עכשיו, הכוונה של אוסלו בסוף הדרך הייתה מדינה פלסטינאית, ועל זה הלכנו לקן דויד, על זה רבין חתם את אוסלו. היה ברור שאנחנו הולכים לפתרון שתי מדינות. הפתרון הזה נכשל. אוסלו הותיר כמה דברים חיוביים שיש להתעלם מהם. למשל, עצם קיומה של רשות פלסטינאית אוטונומית, בלתי יעילה ומושחתת ככל שהיא תהיה, היא איזה סוג של לגיטימציה לאיזה ממשל עצמי פלסטיני שאפשר להתעלם בו. אנחנו לא מנהלים את חייהם, נכון? במישור האזרחי. כן, עכשיו, לגבי הפתרון, לגבי פתרון הקבע, אני חושב שאנחנו צריכים לחתור לכך שהתנועה הלאומית הפלסטינאית, או הביטוי המדיני של התנועה הלאומית הזאת, פניו יהיו מזרחה ולא מערבה. אני מסכים, אבל איך זה שונה? לא, אבל אם אתה מכיר שלמה פלסטיני מהתנועה הלאומית הפלסטינית שיקבל את זה? לא, אבל יש משהו אחר. רגע, שנייה. קודם כל, צריך לומר, המבנה הדמוגרפי... וגם מה אתה עושה עם בית המלוכה ההשמי? המבנה הדמוגרפי... בעל ברית אסטרטגי חשוב שלנו, שמוכיח את עצמו במלחמה. בית המלוכה הפלסטיני תמיד רצה סוג של פדרציה או קונפדרציה ירדנית פלסטינאית. כן. המלך הקודם, חוסיין, שכב על הכביש בשביל הפתרון הזה. עשה כל מה שהוא יכול למען הפתרון הזה, גם חתם עם שמעון פרס בזמן. זה הסכם לונדון ב-87 שתורפד מידי שמיר. חתם עם ערפאת ב-1985 על הסדר כזה, לא חדל לדבר על הייעוד המשותף של ירדן ופלסטין, והוא לא טעה, יש ייעוד משותף כזה. האמן עד היום, ולא תל אביב, אמן היא עד היום מרכז העסקים של אנשי עסקים פלסטינאים שרוצים ללכת אל תוך המרחב, אל תוך האינטרלנד הערבי. ואני חושב שצריך לחתור לדבר הזה, אבל לא במשמעות שהימין, ואני מניח שאל סגל חושב בכיוון הזה, לא במשמעות שהימין הישראלי חשב עליו. כן. של כאילו אנחנו צריכים לגרום לכך שהפלסטינאים יעברו לצד השני וירדן היא המדינה הפלסטינאית. לא, אני לא חושב שסגל חושב ככה. אני חושב שיכול להיות שטחים אוטונומיים בתוך יהודה ושומרון, אבל מדינה... אני מדבר על פדרציה ירדנית פלסטינאית. אגב, ההתנתקות של ירדן ב-1988 מהגדה המערבית, בעקבות האינתיפאדה, עד היום נתפסת כבלתי חוקתית בירדן. תשאלו את חסן, אחיו של חוסיין, הוא לא מפסיק להתבטא בעניין הזה. אבל שלמה, איך אתה מתגבר על המכשול של שתי אוכלוסיות שמעורבבות זו בזו, של 500, חצי מיליון מתנחלים, בתוך שלושה... אז אם יש פדרציה ירדנית פלסטינית, ויש שטחי ובי שייכים... אור, ב-2008, שני ראשי ממשלה ירדנים לשעבר, כן. אל-מסרי ומג'לי, שניהם הציעו תוכנית של קונפדרציה ירדנית פלסטינאית. וגם היום, אגב, אם אתה שואל את המלך, האם אתה רוצה קונפדרציה ירדנית פלסטינאית, התשובה שלא תהיה, לא, לא, לא. קודם כל תקימו מדינה פלסטינאית, ואחר כך אנחנו הפלסטינאים נדבר בינינו. מה שמג'לה אמר, טוב, יש לו גם אישה פלסטינאית. מה מג'לה אמר, זה היה שירדן תוביל את המסע ומתן. הוא מבין שאי אפשר לחזור לריבוע הראשון שקודם תקימו מדינה פלסטינה, כי זה לא יקרה. אפשר לדבר עם הירדנים, זה דבר... הירדנים מוכנים היו, ואי אפשר, שני ראשי ממשלה לשעבר לא עושים דבר כזה בלי אישור של המלך. אבל יש לי שאלה בכל זאת לקשות, תראה, יש שני דברים. אחד, אנחנו רואים את העלייה של האחים המוסלמים בירדן, המספרים הם גבוהים מאוד. ואיראן ששולחת זרועות. וכמובן, יגידו לך במערכת הביטחון, מדינה, למרות שאני תומך ברע, אני אוהב את הרעיון הזה, מדינה ממזרח, מדינה פלסטינית, פלסטינו-ירדנית, שבסוף ככל הסיכויים גם תשתלט על זה סכנה לביטחון מדינת ישראל. לא יהיה שם... יהיה בעצם גבול האיראנים ישבו לנו על הגבול. זה מתכון בטוח לזה ש... לא, זה לא מתכון בטוח, זה שאלה בטוחה. משהו טוב לא יצא שם. ידידי, זה שאלה. אל תקווה, בוא ניתן לאדם להשיב. ב-1988... חוסיין ויתר על הגדה המערבית, המתנגדים הכי גדולים היו האחים המוסלמים.
המתנגדים היו האחים המוסלמים, משום שזה סותר את התפיסה של אומה ערבית ללא גבולות. כך שהעניין הזה של חיבור הגדה לירדן לא היה עניין שרק חוסיין תמך בו. אני חושב שעל זה תמיכה רחבה. עכשיו, האפשרות של מדינה פלסטינאית עצמאית, מפורזת, הדבר הזה הוא לא ישים. ומה שאנחנו צריכים לחתור אליו הוא שהגדה המערבית הופכת בדיוק למה שסיני הייתה אחרי מלחמת בשלום עם מצרים, כאשר הצבא הירדני נמצאים בצד השני של הירדן, זה מאפשר את הפירוז של הגדה המערבית. אבל מדינה פלסטינאית עצמאית בלי כוחות צבאיים, אני לא מאמין. טוב, אריאל שרון שומע אותנו עכשיו בשמיים, וכאילו, אז זה אמנם תוכנית שונה משל של שרון. אני חושב שגם שרון, גם פרס, גם רבין בשמיים עכשיו מתהפכים. לא, למה, שרון דווקא, אבל אני חושב שיש הרבה היגיון במה שאומר. אגב, חבל שאי אפשר לעשות את אותו היגיון, להכיל אותו על עזה ומצרים. אבל זה אומר, השאלה מה הימין הישראלי חושב. אם הימין הישראלי חושב שפירושו להמשיך להרחיב התנחלויות ולגרש אוכלוסייה פלסטינאית לצד השני של הירדן, אבל אנחנו לא אמרנו דבר כזה. מבחינתי, אם אני הייתי לוקח היום עם שטחי A ו-B מחוברים למדינה ירדנית, שהם אחרי, שזה מדינה מסודרת. מחוברים איך? מחוברים, מה זה משנה? מחוברים בכבישים, מחוברים כטריטוריה, כן. עדיין הביטחון, עדיין... יצביעו לפרלמנט ירדני. כן, עדיין יכולים להגיע, ועדיין... מי שלא... חברים, תביאו לי מנהיג פלסטיני שילך עם זה, אני בעד. מי שלא מתהפך בקברו זה שמעון פרס. ואני לא בטוח שרבין מתהפך בקברו. אוקיי, רבין. גם אני לא, הנה אני, ואנחנו לא מתהפכים, ואנחנו חיים, ואנחנו כן. שומעים, ואנחנו אומרים, יש היגיון בחלק ממה שאתה אומר, שלמה, בוודאי. שלמה, מותר לשאול שלמה בן כמה עמי, אתה? תודה רבה. בן... שאל בן כמה אתה. הייתה שם שאלה. בן כן, כמה אתה שלמה, בימינו אלו. מה אני עושה? לא, הוא... שואל אותך אלר בשאלה גילנית, הוא שאל בן כמה אתה, הוא בן... לא, בשאלה של געגוע. געגוע. אני בן 81 עכשיו. שכן, למעט 120, בריאות. עד 150. שנה צעיר מבני יהוד. שנה טובה שתהיה לך בכל מקרה, ובריאות טובה. פרופסור שלמה בן עמי. תודה רבה על השיחה, היה מעניין. תודה לך אלר. אני מאוד אהבתי אותו. אסף נבו, איציק אהרון, סתיו קורנס, ברק הקריב אותו, בני אלפרי, רות מתתיהו ארגון, מיכל קדוש, אחי אדלוק, שקד מורג. אסף נבו. נתראה מחר. ביי. אמרתי.